שעבר עשינו את משטרת הראווה, אבל זה כבר תקופה שיחידה 101 למעשה מתחברת עם 800, מתחסלת, מתחברת עם 890, וזה גדוד 890. אז הפעולה של משטרת הראווה שבוצעה ב-11-12, בלילה שבין 11-12 לספטמבר 56, והיה בערך ממש כחודש לפני מבצע קדש, ובעצם סיימה פחות או יותר את מה שנקרא פעולות התגמול. פעולת משטרת הראווה הייתה גם פעולת גמול כנגד המשטרה הירדנית שנמצאת בראווה בדרום הר חברון. זה מה שהיה בשבוע שעבר. אנחנו חוזרים שבוע אחרי שבוע ואנחנו מדברים עכשיו. הפעולה הזאת היא פעולה שמשקפת את הארבעה חודשים שיחידה 101 הייתה קיימת. יחידה 101 נוסדה באוגוסט 1953. היא פועלת בסופו של דבר עד סוף דצמבר 53, תחילת ינואר 54. כך שבסופו של דבר כל משך הפעולה הוא לא יותר מאשר ארבעה חודשים. יש לי גם מזל שפונטון לא פה. מה? כן, אני לגבי התאריך, אני התכוננתי, לגבי התאריך של ההליכה עצמה, אני אגיד את התאריך העברי. אבל בגדול, אנחנו מדברים על אותו פרק זמן של ארבעה חודשים, וזה מיוחד, הסיור הזה שהיום... אני חושב שאתה רוצה לדבר. הסיור הזה, מה שאני מציע, אחר כך תביא ליעקב, שלא ילחץ אותי עוד 10 דקות. כבר קיבל את השלוחות של הזה. אז הפעולה הזאת מייחדת התקופה של המאה ואחת, ארבעה חודשים. הפעולה שנבחרה לשקף את התקופה הזאת, זה מה שנקרא פעולת חברון, או מה שנקרא פעולת כפפות משי, מבצע כפפות משי, וזה מה שאנחנו, עליה אני ארחיב את הדיבור. בשבוע הבא, בחול המועד, ביום חמישי, יהיה פרק, שפעולה לא במסגרת 101, לא במסגרת 890, אלא במסגרת פעולה אישית שלו עם חברים מ-101 ו-890. זה מה שנקרא פעולה בעקבות רצח אחותו שושנה הר ציון ועודד וגמייסטר מדגן יבק. וגמייסטר. ובעקבות הפעולה הזאת, מאיר הר ציון עם חבורת זה מבצע פעולת תגמול, פעולת נקם, פעולות בלשון אחרת, איך שנרצה, נרחיב את הדיבור שמה למי שיגיע, ממש אין זמן לצורך העניין הזה. אז היום אנחנו מדברים על 101. על הפעולה של 101 אני פשוט רוצה להחליף מילה אחת לטובת הדבר הזה. אני מחזיר אתכם לאחורה ל-1948, מלחמת העצמאות, מלחמת העצמאות מסתיימת, ונוצר מצב מיוחד שמדינת ישראל לא רגילה עליו, מצב של חדירת מסתננים. מה זה מסתננים? זה מילה מכבסת, שחלק מזה מדובר פה פלאחים שחוזרים לאדמות שלהם, חלק בא לקחת את הרכוש שלהם חזרה, חלק מהם לא מסתפק בזה, חלק מזה בא גם לגנוב, וחלק בא גם לפעולות של רצח, פעולות של חבלה. ומי שמפורסם בדבר הזה, אחד בשם מוסטפה סמואלי, שהוא מנבי סמואל, והוא נקרא מוסטפה סמואלי. ומכיוון שהוא מבצע המון פעולות פנימה לתוך במרחב ירושלים, אז הוא למעשה הפעולה הראשונה, הקדם מכינה ל-101, זה בניסיון להגיע אליו, לפוצץ את הבית שלו ולחסל אותו. מה שקורה פה אנחנו נמצאים בתפר של גדוד 890, גדוד הצנחנים שנמצא בזמנו, בגזרה, 101 עדיין לא קיימת. הבעיה עם גדוד 890, כפי שהוא, זה גדוד שהוא לוקח על עצמו למעשה את עיקר העומס כנגד כניסת מסתננים, והוא למעשה נערך למה שנקרא לתגובות פסיביות כנגד המסתננים, מציב מערבים, מציב תצפיות, ולפעמים הוא גם מגיע למצבים קשים יותר כאשר הוא חודר פנימה. הבעיה שמבצעי החדירה שלו פנימה לרוב מסתיימים בכישלון מחפיר. זאת אומרת, חלק גדול מהמבצעים מגיעים למצב כזה של או שטעות בניווט,
או של אי דבקות במטרה, במילים אחרות אתה מתקדם, יש קושי בניווט, יש התקלות בערבים שמתחילים לראות, אתה מנתק מגע ואתה חוזר. ועל השלב הזה מדברים, על השלב הזה שלמעשה הצבא לא מקיים, לא מצליח לקיים את משטר ההרתעה שלו כפי שהוא היה, כפי שציפו ממנו. ועל הרקע הזאת נכנסת התקופה של 101. פעולת מוטילה למשל. לגבי הדבר הזה, אני אגיד את זה בדרך הבאה. יש המון המון, אני אדבר רק למשל על 1953, התקופה ש-101 נוסדת. בתקופה הזאת יש מאות פיגועים, ואני אראה לכם מה זה תכף פיגועים. יש ערך של 40 אזרחים, יש ערך קרוב ל-30 חיילים, ותתבצענה 38 פעולות תגמול. הפעולות התגמול מרביתם יהיו 101, אבל בואו נראה ונראה את הסדר, מה שמתבצע. אני מדבר פה, למעשה, הפעולות של 890 מתחילים. בשל בינואר 53, מבצע עידנה 1, נכנסים לכפר עידנה, יש לצהל הרוב, נהדר אחד, הפעולה לא מצליחה. כמה ימים אחרי זה, מבצע פעולה טרנטיסט. בראשותו של אריק רגב, מתפוצץ שם הבית ובאר, זה פעולה יחסית שבסימן הצלחה. אחר כך יש פעולות, מה שנקרא, בחודש מאי 53, מבצע שיפון עלי דרך, שגדוד 890 מבצע מספר פעולות רצף, כמו כניסה לבית סירה, בית נובה, בית ליקיה, חוסן, עידנה 2, כל הפעולות האלה בגדול פעולות לא מוצלחות. על הרקע הזה, יש פנייה לאריק שרון. אריק שרון הוא סטודנט למשפטים באותה שנה, פונה אליו מישאל שחם. אריק שיינרמן. מה? לא יודע אם הוא כבר אריק שרון או אם הוא כבר אריק שיינרמן. בכל מקרה הוא פונה אליו ומבקש ממנו, אני מבקש ממך, קח את החבר'ה שלך, 890 לא מספקים את הסחורה, אני רוצה שאתה תיכנס לנבי סמואל, לכפר נבי סמואל, ותפוצץ את ביתו של מוסטפה סמואלי. הפעולה הזאת מתבצעת בצורה כזאת שאריק שרון אוסף כמה חבר'ה, את באום ועוד כל מיני חבר'ה שהוא מכיר אותם, והפעולה בסופו של דבר היא לא מסתיימת בהצלחה גדולה. זאת אומרת, בסופו של דבר לא מפוצץ ביתו של סמואלי, בסופו של דבר החבר'ה, אריק שרון מבין שזה לא, זאת לא עדיין הדרך, הוא עדיין לא בשלט, זה מה שהוא מדווח. הוא מדווח, יש צורך להקים יחידה מבצעית שתתמקד בדברים האלה ותגיע ליכולות שיצדיקו את קיומה. ועל הרקע הזה באוגוסט 53, אני חוזר, באוגוסט 53 מוקמת יחידה 101. מפקד היחידה זה אריק שרון. ולתקופה הזאת של אריק שרון, מאוגוסט 53 עד סוף דצמבר 53 יש את עיקר פעולות התגמול של 101. אז האם אני מבחינת בגדול, כבר באוגוסט מבצעים פעולה באזור הר רוח, באזור מה שנקרא בתם אבולחיה, הם מבצעים סיור באזור הר רוח, באזור נטף, הם מבצעים שם פעולה אלימה, והם נתקלים. הם נתקלים בירי, והם להבדיל ממה שזה, הם מבינים שהם עדיין לא הגיעו ליכולת שלהם. אבל הם מבינים גם את העוצמה שלהם, והעוצמה שלהם זה לבצע את הפעולות באופן שוטף, חוליות קטנות ובלילה. זה הגדולה שלהם. ועל הרקע הזה מתבצעות כל מיני פעולות, שבגדול אם אני אגיד פעולת אל בוראג', פעולת בית מרסים, פעולה יותר גדולה של גירוש הבדואים מעזאזמה חדרו מסיני, ומתבצעת פעולה פשיטה עליהם באזור ניצנה בארותיים ומחזירים אותם לסיני, ופעולות נוספות. הפעולה הגדולה שידועה שלהם זה פעולה שבוצעה יחד עם גדוד 890, זה פעולת קיביה. ופעולת קיביה, פעולה שבוצעה, פיצצו כ-70 בתים, אבל נהרגו גם כ-70 אזרחים. זו פעולה שעוררה עד עצום גדול מאוד. וזאת פעולה שלמעשה הייתה ראשית השינוי בגישה לא לפגוע במטרות אזרחיות או בכפרים אזרחיים, משום שלפני זה המטרה הייתה ללכת לכפרים שהם למעשה כפרי חסות,
או גיבוי למסתננים, לפגוע בהם כך שהם יבינו שלא, העסק הזה לא משתלם. אבל פה הלוואי לזה קרה כמו פעולות קיביה שנהרגו קרוב ל-70 אזרחים, מאומה גדולה בעולם, ואז משנים כיוון. והשינוי הוא כיוון שפעולה תהיה כנגד החיילי הליגיון הירדני ממש, כנגד מוצבים ירדנים ופחות כנגד אזרחים. לעניין הזה. ופה על הרקע הזה מתבצעות עוד ועוד מספר פעולות, למשל סוגי פעולות שלהם, הם חודרים למשל לבריכות שלמה, מציבים מערבים כחלק מהפעולה, והמערבים האלה במטרה לפגוע באיזשהו רכב שנה שם, נפגש שם קצין רפואה ירדני. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד, הפעולות הראשונות הללו לפעולות תגמול, אבל המשמעות של התגמול צריך להבין אותם. זה לא שאתה בוחר נקודתית מישהו מסוים, אלא תגמול מהבחינה הזאת. נפגעו לנו אזרחים, נפגעו לנו מחבלים, נפגעו לנו חיילים, אנחנו נכנסים לבית, אנחנו מפוצצים בית, המטרות הן לא נקודות מטרה מדויקות. ופה בעניין הזה, תסתכלו איך, איך שנסתכל, יש פה זה עד מרתיע, יש פה במפעיה מסוימת פגיעה מבחינת אלה שנפגעים, אזרחים במידה מסוימת חפים מפשע, אבל במזרח התיכון, כמו במזרח התיכון, מה, שנקרא, מה שקורה פה, החפים מפשע כנראה משלמים את, את המחיר, כמו שאצלנו המון המון אזרחים נרצחו, כמו שנרצחו שם ילדים במוסדות שהשליחו בגבעת יערים ובעוד כמה מקומות השליחו נקודות. שנייה רגע, ואז אנחנו מגיעים לפעולה הזאת שלנו, פעולה, הפעולה של, של כפפות משי. פעולת כפפות משי, הייחוד שלה, וזה הגדולה הגדולה שם, זה לא, זה לא בתפקיד הצבאי הבכיר שהיא מילאה, בפונקציה הצבאית, אלא בדבקות במשימה. מה שקורה פה זה אולי הפעולה החודרנית העמוקה ביותר שבוצעה אי פעם על ידי שמונה, על ידי, על ידי, על ידי 101. אריק שרון קורא לזה, זה אנחנו, אני, הרקע הוא פשוט נפגעים שם, נרצחים חיילים בבית דוברין, יש פעולת תגמול. פעולת התגמול, אנחנו חודרים פנימה עד לתוככי חברון, עד לתוככי מרחק של למעלה מ-20 קילומטר, מפוצצים בית, פוגעים וכמה שיותר וחוזרים בחזרה. אני מזכיר, אנחנו מדברים פה על ליל ירח בתדווב, בתוות, 53. אנחנו מדברים פה, האזור הזה מושלג לגמרי. הם יוצאים מכיוון הנתיב הלמדי, הם חוצים את הגבול באזור איפה שמושב הדרת, הם הולכים לאורך נחל האלה, נחל האלה, העסק הזה בוצי, הם הולכים בדרך, בדרך העתיקה הזו, הדרך שאם ממשיכים בה יגיעו בסופו של תרקומיה, אבל הם הולכים חצי מהדרך עד לכניסה לנחל של שייח יוסוף, והנחל הזה זה נחל שממנו יעבור בזמנו בין נובה לבין חרס. כאשר הם הולכים בנחל הזה, אז הנחל הזה הוא נמצא בין שני הכפרים האלה. הכפרים האלה עדיין לא מחוברים. היום נובה וחרס מחוברים אחד לשני וממש קשה להפריד. אבל הנחל הוא יושב ביניהם שם, ואז הם אמורים לחדור פנימה וללכת במעלה הנחל, נחל שייח יוסוף, כפי שאנחנו הלכנו. כפי שהלכנו עד לנקודה הזאת שהצפנתי ואמרתי לפני הקבר שייח שם, שם אתה מגיע לבמת האר של חלחול, יש לך עוד איזה קילומטר וחצי עד לחלחול, ומחלחול אתה יורד עוד 3 קילומטר דרומה לכיוון חברון, שם אתה פוגש, אתה מוצא בית ומפוצץ אותו. עד כאן הסיפור של ה... של ה... של, של המבצע, של התוכנית. לפי מה הם בחרו את הבית? רגע, חכה שנייה, עכשיו אני הולך. עכשיו, מכיוון שהפעולה הזאת היא הפעולה שנחשבה מבחינת דבקות למטרה הגדולה ביותר, משום שבסופו של דבר מאיר הר ציון ביצע את המשימה הזאת, הדבקות המטרה הזאת הייתה כל כך, כל כך ערכית לצה"ל, שמוטה גור סיפר לי על זה קצ'ה,
שמוטה גור היה הרמטכ"ל במבצע אנטבה. ובמסגרת המבצע אנטבה הוא אמר לקאט, שתדע לך, הפעולה שאתה עשיתם פה עם הארבעה, לא היה לזה ערך צבאי. אבל הערך החינוכי שהתווסף איתה, זה הדבר המשמעותי יותר, הרבה יותר מפעולת אנטבה. פעולת אנטבה הייתה פעולה מוצלחת מבחינה, הביאה את היישומים הטכנולוגיים לסיעם, אבל בסופו של דבר, הפעולה הזאת של דבקות במטרה, פה הוכחתם את הקצה העליון. וזה בדיוק הניגוד והמוחלך מה שהיה עם הפעולות של 890. וזה בעצם הגדולה של הזה. עכשיו, מה קרה פה? פה, אם אתם מסתכלים באתר של הצנחנים, אז אתם רואים שפעולת כפפות משי הלכה מחרס על הנתיב של חורבת בקר, עלתה על הדרך העתיקה שהלכה מבית צור לכיוון חלחול ולכיוון בית צור, סליחה, מבית גוברין עלתה לכיוון בית צור וחלחול, דרך עתיקה. הבעיה שפה יש בעיית זיכרון, וכשאני שאלתי את השלושה שהלכו במסלול הזה, ופה בעניין הזה צריך לדבר, מדברים פה על מאיר הר ציון מצד אחד, מדברים פה מצד שני על קאצ'ה, השלישי זה כוכבה, והרביעי זה איתן בן טוב. כוכבה מהשריון? לא, זה לא כוכבה מהשריון, אלא מדברים פה על כוכבה גיא, מהיחידה של 101. הם חיים איתנו חוץ ממאיר הר ציון. איתן בן טוב, הוא כבר לא כל כך הולך, אבל הוא אמר לי בצורה פשוטה ביותר, אני לא אגיד לך שאני זוכר בצורה טובה ביותר, לך לארכיון צה"ל, תקבל שם את הפרטים המדויקים. קאצ'ה אמר לי, אני זוכר שהפעולה הייתה על השלוחה, על הרכס הזה, שימו לב, הרכס מדרום לוואדי שייח יוסוף. אמר לי כוכבה, הפעולה הייתה על הדרך עפר, הוא זכר דרך עפר שהלכה על השלוחה, על הדרך העתיקה, שהלכה על השלוחה פה לכיוון בית צור, לכיוון חרבת בקר ואיזו. אז מכיוון שהיה לנו בעיות בדבר הזה, אז אני הלכתי והוא זכר בצורה ברורה מאוד, כוכבה, שההליכה הייתה בין, הוא אמר, ההליכה הייתה בין שני הנחלים, בין נובה לחרס. ומכיוון שזה... מה? בין שני הכפרים. הוא זכר את זה בצורה ברורה מאוד. ואז הוא אמר שאנחנו צריכים ללכת בכיוון הזה. ואז הסתכלתי בספר בצורה ברורה ביותר. והוא אומר, עלינו לעבור בין שני כפרים. כלב מתחיל להריע מהצדדים מה שנמצא פה, אבל בסופו של דבר הוא ממשיך, עוברים את הכפרים ושביל מובילנו בוואדי עמוק אל ראש ההר. הוואדי עמוק זה שייח יוסוף. זאת אומרת, בסופו של דבר מה שמאיר הר ציון, שהוא מדווח על זה פחות או יותר מיד אחרי המעשה, הוא מדבר על הליכה בתוך הנחל, ולכן אנחנו כשבחרנו את שייח יוסוף. בקיצור, ההחלטה, הפור נפל, הם הלכו במעלה הוואדי, הגיעו עד זוכרים את המעיין, הוואדי עין דקה, מישהו שאל שם איזשהו מעיין, זה בעצם פחות או יותר העלייה שם באזור הזה של במת ההר, וברגע שהם הגיעו לשם, היה להם עוד איזה קילומטר מגיעים לחלחול, ומחלחול בסופו של דבר הם מתחילים להגיע לכביש ומתבססים שם בשלג. מה שאמר לנו יעקב זה ש... אנחנו מדברים על לילה מלא, ליל ירח מלא. הם כותבים ש-700-800 מטר, קרוב לקילומטר, רואים כל אחד בלילה הזה. ולכן הם נזהרו בקטעים מסוימים ללכת בצמוד לכביש, אבל מה שאתם רואים צמוד לכביש זה צמוד לטרסות. ושלג נמצא שם, ויש להם פה קושי גדול מאוד בקטעים. אז קטעים מסוימים הם הלכו בטרסות, קטעים מסוימים, איפה שהם קצת התרחקו מהערות של חלחול, הם כבר הלכו על הכביש, והגיעו לשכונות הצפוניות של חברון. הם לא מגיעים לחברון ממש, למה שאנחנו מדברים, אלא לשכונות הצפוניות, ופה בקטע הזה הם נתקלים בנביחות כלבים ומתחילים לפתוח עליהם באש.
באחד הבתים. ומי ששאל על איזה בית נקבע, אז ובכן, לא נקבע שום בית, אלא מבחינה הזאת, ברגע שהם מגיעים ל... מעטי חברון. הם מגיעים פה למעטי חברון, הבית הזה שיוצר להם את הקושי, זה הבית שהם מתחילים לפרוץ לטעם. פה בקטע הזה מאיר הר ציון וקאצ'ה פורצים לתוך הבית. ופה כאשר... אוי, יש לי פה סחרחורת. צריך לשתות. הקטע הזה הוא הקטע שמראה לנו את אישוע הפעולה. אני שאלתי בזמנו את קאצ'ה, תגיד לי, איפה הבית? מה הבית שנבחר? איפה הכוונה? אז הוא אמר בצורה פשוטה ביותר, אתה רואה, הבית הזה בסופו של דבר, מכיוון שלמעשה נפתח עלינו אש והתחילו להעיר עלינו שם, אז הוחלט לפרוץ לבית הזה. והבית הזה, זה הבית שבעצם הם פרצו לתוכו, פרצו שם, כמו שאמרתי, לצורך העניין הזה הם היו ארבעה בקבוצה, היה לנו שם את קאצ'ה ומאיר ציון שהם נכנסו פנימה, מאחורה נשארו בחיפוי כוח וגיא, והגברים בחורה זה איתן בנטו. ופה הסיפור המפורסם, שתוך כדי, אחרי שהם למעשה נכנסים לבית ומתארים אותו והורגים שם כנראה את בעל הבית, אז הם למעשה מתחילים לסגת שם, אבל כל הכפר, כל השכונה הזאת מתעוררת לחיים ומתחילים בעצם לנבוח עליהם ומתחילים גם לראות, ותוך כדי כך הם נתקלים כמה שם בסיור של מה שנקרא המשמר הלאומי הירדני, משמר הכפרים שנמצאים שם, מתבצע שם חילופי ירי, ובפעולה הזאת נהרגים ליגיונר אחד או שניים, ועל הקטע הזה קאצ'ה מספר שהוא לוקח את האקדח, מאותו חייל, ועד היום מי שרוצה לראות אותו, הוא מוזמן לקפוץ אליו ורואה את האקדח, יש לו אקדח שהוא כנראה הגיע לבעליו הירדנים מאיזשהו קצין גרמני, נאצי, משום שיש שם סימונים של סמלים נאצים, לפחות שם שלושה על הקאט של הזה. מה? הוא עדיין גר בחווה? מי? לא, הוא גר בנווה איתן, והוא מחזיק את האקדח בתחנת הדלק שבבעלותו שם. מכל מקום... מה? כן, ותחנת הדלק שהיא שלו, למעשה הוא מזכיר אותה וזה מישהו אחר מאכלס אותה, רק המשרדים שלו נמצאים שם. דור אלון. מכל מקום, קאצ'ה, בעניין הזה יש פה איזשהו נתק מסוים עם אחד מהחוליה של איתן בן דוב, ובנתק הזה מחפשים אותו. ואז הם שומעים רימון שמתפוצץ שם, הרימון הזה זה רימון שאיתן בן דוב, בן טוב, הוא זורק אותו, והם מגיעים אליו, ופה יש קצת חילוקי דעות, אם הם מגיעים אליו, אם הוא מגיע בעצמו, אם קוראים בספר אז הוא מגיע בעצמו, אם קוראים במקור אחר, הכוכבה מספר שהוא הגיע אליו והביא אותו, בכל מקרה היה בשלב הזה קצת מבולבל, הוא התאושש, ואז הם מתחילים בנסיגה אחת מהירה, הם עושים קצת איגוף. הם עושים שם איגוף מזרחי על הטרסות, יש להם קטע של קילומטר ליד הכביש, אבל לא צמוד לכביש, ואז הם מתחברים בדיוק לאותו מקום איפה שבמת ההר נעצרת ויורדים פה לנחל. והמשך התנועה המהירה שלהם במשך השעתיים, שעתיים שלוש הקרובות, הם ינועו פה במורד הנחל ויעשו את הדרך, את מה שאנחנו עושים, להבדיל, בהבדל אחד, שאנחנו פה חותכים צפונה ומתחברים לוואדי ג'מרין שנמצא מצפון, ואילו הם ירדו במורד הנחל בין שני הכפרים והגיעו בסופו של דבר, ליד מושב אדרת, ליד הגבול שם, ושם הארי כבר חיכה להם, וזה היה בסופו של דבר סוף הדרך. מה שאני רוצה רק לנקודה סופית אחרונה. המבצע הזה הוא בעצם היה מבצע שאין לו משמעות צבאית. המשמעות שלו הייתה דבקות במטרה.
וכל ה-101 זה בעצם סימפטום ל-101 או איזה משהו סימבולי ל-101. המבצעים שלהם הם פשוט שינו את האווירה, הם נתנו את הדגש לבצע משימה גם במצב הקשה ביותר, ופה הגיעו באמת לדרגה העליונה ביותר, אחרי 21 קילומטר בשלג, בהתבססות של שלג, ולבצע את המגע, הם מתארים בעצמם, אין לנו את הזמן, הם מתארים בעצמם, אומרים לו חבר'ה, מאיר, בוא נעצור פה, בוא ניקח פה בית בחברון, מה זה משנה לנו, חברון? אז הוא אומר, לא, דיברנו על חברון, נעשה את חברון, ומשיכים בחברון, וכולם יותר מטרה, ולעמוד בסופו של דבר במשימה הזאת וחזרה, חוזרים לקראת שעה 5 לפנות בוקר, ובסופו של דבר משלים. פועל יוצא שבוע אחרי זה, פחות או יותר, 101 מקבל את פקודת סיום פעילות, מתחברת עם 890, 890, עם 101 זוכה לעוד הרבה מבצעים גדולים, שאנחנו שרצנו רק את הסופית שבה משטרת הרעות. זה פחות או יותר.